בכל פעם שאני נוסע לאילת, במקום לצלול, או להתפנן על החוף, או אפילו לרדת לסיני, אני מחליט לעשות משהו קצת שונה. אבל למה? למה לטפס על הר שלמה באמצע הלילה? בכלל, למה אנשים מטפסים על הרים? יש לא מעט סיבות לא לטפס על הרים באמצע הלילה. או לטפס על הרים בכלל. זה קשה. מתסכל. אפילו קצת מפחיד. שמעת את זה? סיבות ראויות בהחלט. אבל אי אפשר להבין למה אנשים מטפסים על הרים בגלל המכשולים או הקשיים שהוא מעלה. שאולי בעצם כן? תשמרו את זה לאחר כך. אריסטו טען שבחיי האדם וכל פועלו ישנה תכלית אחת אשר גוברת על כל שאר התכליות. תפיסה זו היא תפיסה טליאולוגית, תפיסה תכליתית. תכלית היא המטרה, לא הסיבה ההתחלתית, אלא הסוף אליו אנחנו שואפים. זכרו, סיבה אחורה, תכלית קדימה. כן, מהי אותה תכלית? ובכן, שאיפה היא תמיד על הטוב, אבל זה קצת פשוט מדי, לא? בואו נשחק משחק מחשבה קצר, אוקיי? התפקיד שלי בחיים זה להיות נפח. כל מה שאני עושה זה לייצר מסמרים. עכשיו, בגלל שאנחנו שואפים אל הטוב, כל מסמר מה שנקרא מסמר. אבל זה קצת משעמם, לא? אני בשלב מסוים צריך לשאול את עצמי את השאלה כמו שכולנו שואלים במשך 8 שעות שאנחנו עובדים ביום יום. מה התכלית של כל זה? למה אני עושה את זה? זו שאלה טובה. וכדי להבין אותה, אנחנו צריכים לענות בעצם על השאלה מה התכלית של המסמר? אם כן, התכלית של המסמר היא לחבר פרסות לרגלי סוסים, או לפחות ככה אריסטו תיאר זאת, היות ואנחנו במאה הרביעית לפני הספירה. אבל למה משמשות הפרסות? התכלית של הפרסות היא לגרום לסוס לרוץ יותר טוב. אבל למה הסוס צריך לרוץ יותר טוב? כדי שהפרש יעביר את ההודעה מהר יותר לגנרלים. אבל למה? כדי שהגנרלים יוכלו ליישם את הטקטיקה שלהם טוב יותר. למה? כדי שיוכלו ליישם אסטרטגיה ארוכת טווח שתוביל לניצחון. למה? כדי שנוכל להגשים את הייעוד המדיני שלנו טוב יותר. למה? הפוליטיקה. אני חושב שלהגדיר את הפוליטיקה כטוב העליון זה קצת יבש. האמת, גם אריסטו חשב ככה. הוא הבין שאומנם זה נכון, פוליטיקה היא המדע העליון ביותר אשר מניע את חיינו. אין מדע אחר אשר אינו כפוף למדע המדיני. אך חסר בו משהו. אנחנו לא עוסקים בפוליטיקה בשביל לעסוק בפוליטיקה. חייבת להיות תכלית גדולה יותר. אריסטו חיפש את התכלית הזו, והגיע למסקנה שכדי להגיע לקצה פירמידת התכליות, עלינו למצוא את התכלית אשר אין תכלית עליונה לה. אריסטו הגדיר זאת כאוטרקיה. דבר מושלם, דבר שאנחנו עושים אך ורק לשם עצמו, ללא תכלית חיצונית לו. אני מצטט. ועכשיו נחזור נא ונשאל, כיוון שכל הכרה וכל עיסוק שואפים למשהו טוב, מהי אותה מטרה שלפי טענתנו חותר אליה המדע המדיני? ואיזהו שיא כותרתן של כל הטובות הניתנות להגשמה? והנה, אשר לשמו של מבוקשנו זה, כמעט שרווחת הסכמה כללית בין רוב בני אדם, גם המעודנים שבהם, אין זה אלא האושר. זהו, קצר ולעניין, בלי יותר מדי התחכמויות. סתם, ככה זה לא עובד בפילוסופיה. אריסטו בשלב זה, אחרי שהגיע ליעדו, כותב עוד 30 עמודים לביסוס העמדה שלו. הוא מתמקד בביקורת שאמורה לעלות מתוך טענה זו. אם התכלית היא האושר, מה עם חיים מאושרים? האם אלה חיים של מזל והצלחה? אז אדם ללא מזל, אשר נפלה בחלקו מחלה, אינו יכול להיות מאושר.
במקום זאת, אריסטו הגדיר את העושר כחלק מהתבונה שלנו. בתוך כך, יש לנו שתי תבונות, עיונית ומעשית. העיונית היא הרצון שלנו ללמוד. היות ומדובר בלמידה לשם למידה, זוהי פעולה אוטרקית ולכן מספקת לנו עושר. זוהי הסקרנות שלנו. אך התבונה החשובה יותר, התבונה המעשית, היא התבונה המנחה אותנו ביום יום. היא מנחה את הדרך שבה אנו פועלים. כך, אנחנו יכולים לראות שאנשים, שגם עם מזלם בחירה, הם מצליחים דרך תבונה מעשית לבנות לעצמם חיים מאושרים למרות הקושי. אם כן, כיצד עלינו לפעול? מהי אותה חוכמה מעשית ואיך מיישמים אותה? אריסטו, אשר תורתו היא טלאולוגית, תכלית השואפת אל הטוב, הגדיר זאת לא במעשה אחד ומתוכנן, אלא בהלך רוח, אופי. מבחינת אריסטו, הדרך אל אופי שכזה היא דרך הסגולה הטובה. זוהי דרך האמצע. אם מצד אחד יש קמצנות ומצד שני יש בזבזנות, הרי שהסגולה הטובה היא הנדיבות. אז למה דווקא ההר הזה? למה הרים בכלל? למה באמת? ובכן, אריסטו טען שזהו דבר נרכש. אנחנו לומדים ומחדדים את הסגולה הטובה הזו. ואני חושב שהדרך הטובה ביותר לעשות זאת היא דרך אימון. זוכרים שאמרנו שאנשים לא מטפסים על הרים בגלל הקשיים והכשלים שהם מעלים? אז אולי דווקא כן. אולי האומץ לצאת לטיפוס והתמודדות עם הפחד. ראיתי שיש לך פחד גבהים. אין בראש, אל תפחד. תחזיק חזק והכל בסדר. שנהיה לפניך? איפה? אם אני פה. אולי העזרה לזולת? טוב. אולי התגברות על הקושי הנפשי והפיזי? ואולי אפילו החברים שפגשנו בדרך. כל אלה מאמנים את הסגולות הטובות שבנו, את האומץ, החברות, ההדדיות והנתינה. וגם אם כל זה לא מספיק, אולי פשוט כן נוף מלמעלה ממש יפה. אריסטו עוזר לנו להבין מה התכלית של מה שאנחנו עושים. באיזה צורה עלינו לעשות את הדברים, ולמה בסופו של דבר אנחנו שואפים. תחפשו את התכלית הבאה על איזה הר ותישארו מאושרים. אם אתם רוצים לספק את התבונה העיונית שלכם, אתם מוזמנים ללחוץ על סאבסקרייב לעוד פרקים של פילוסופיה על הדרך. פאק אריסטו!